שלום לכולן ושלום לכולם, צופות וצופי ללא צנזורה היקרים, התוכנית של העם מתוך העם למען העם, והיום האורח שלנו הוא האדון משה פבריקנט. שלום לך משה. שלום לך מיכאל ושלום לכל צופה ללא צנזורה. איך אתה מעדיף, משה או משה? משה. אני חושב שלתת דגש זה יותר כזה מגניב ויותר הרבה את השם. כן. יש לך שם כינוי? שם חיבה? משה? לא, אתה יודע, בעבר, וזה משהו שאני רוצה טיפה לחשוף אותו, אני חושב שהרבה מאוד מאיתנו, חלקנו, חווינו בעניין השם שלנו אולי איזושהי נוחות, נגיד בשם משה אמרתי לעצמי, מה זה השם הזה? הייתי מעדיף מייקל. אז עם הזמן אני חושב שהבנתי שיש משמעות יפה לשם הזה, ולכבד ולהעריך את זה ולחבק את זה, כאילו. יפה. זה בנוגע לזה. לי יש האמת סיפור דומה, המשפחה והחברים קוראים לי מייקי. עכשיו, מה, אני אקרא לעצמי, הייתי איש עסקים בעבר וזה, hello, my name is מייקי, זה כמו מיקי, פוצקי, זה לא, פדיחה, זה נכון. קראתי לעצמי כמו שכתוב בתעודת זהות, מיכאל, ובאנגלית מייקל, אבל עדיין יש לי באמת את העניין הזה, ויפה. אז תשמע, אנחנו לא באנו פה לדבר על דברים אישיים, אנחנו באנו פה לדבר על המצב, על הדברים, על החיים. דבר איתי. אז קודם כל, איך אפשר לא להתחיל עם הבינה המלאכותית? יאללה. מה הקטע הזה, הבינה המלאכותית? תסביר לי. תראה, החשש שלי בגדול זה שני המחנות האלה, שלכאורה מצטייר ככה בתקשורת ובכללי, ככה אני רואה את זה. אנחנו לא ערוץ שמדבר על התקשורת, אבל אני בכוונה אקח את זה לשם. הצד הימני של המפה, מאוד מאוד מפחד על העניין הזה של ה-AI safety, כלומר הפחד בעצם מ-AI, כלומר האם AI ישלוט עלינו, האם AI עכשיו יבוא ויעשה איתנו הרבה מאוד דברים, טק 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 טק, ישתלט על בני האדם, חצי אדם חצי בינה מלאכותית, זה הומו דאוס, מה שיובל נוח הררי מדבר עליו, כן? זאת הסתכלות אחת, וההסתכלות השנייה זה כביכול הפוליטיקלי קורקטנס, כן? כל העניין הזה שמפחדים שה-AI לא יבוא ויכיל קבוצות שהוחלשו בעבר, בדברים העדכניים שלהם, כמו נגיד סתם אם אתה עכשיו כאור בארצות הברית, שאם אני עכשיו אשאל, סתם לדוגמה, למי יש יותר סיכוי להצליח בחיים, לכאור או למיכאל בלום, לא יענו נגיד סתם מיכאל בלום בגלל שהוא לבן נאור, אלא יענו, אנחנו לא יודעים, כי אין לדעת. בסדר? אני חושב שיש בעיה הרבה יותר גדולה מזה, שזה נגיד סתם הבעיה הזאת, שיש אנשים כמו לארי פייג', שזה אחד האנשים המובילים בגוגל, כן? ואחד האנשים המשפיעים בעולם, שאומרים שאין להם בעיה עם כך שבני האדם לא יהיו רלוונטיים, אלא בינה מלאכותית תיקח את המקום שלהם אם צריך, בשלב אבולוציוני כזה. וזה מפחיד אותי, מיכאל, ועל זה רציתי דווקא לדבר, שדברים כאלה קורים ואנחנו לא עושים עם זה כלום. כלומר, אנחנו אולי רואים את זה, אולי שומעים את זה, אבל אנשים לא ערים לזה. אתה מבין מה אני אומר? תסביר לי עוד פעם מה מפחיד אותך, כי אתה, שים לב, אני רק עושה, הצופים בטח שם לב, אמרת פה משהו ארוך מאוד, אני האמת לא עקבתי על אחרי הכל, ההתחלה ככה קצת, ואז איבדתי אותך, כי נתת שמות של אנשים שלא מכיר, והייצאת איזושהי סקירה, ובסוף אמרת, אני חושב, ומפחיד אותי ככה וככה, אז בוא תחזור על מה מפחיד אותך, ותן דוגמה, תגיד, תאר לך מיכאל, שהאי יעשה דבר כזה, ואני אצטרך ככה את זה, אז אני אבין. קיבלתי. מה שמפחיד אותי, בסוף יש אנשים שהם באליטות, אפשרי לקרוא להם אנשים מאוד משפיעים של הכדור, שאומרים, אנחנו לא פרו-יומנס, אנחנו לא הומניסטים, אנחנו לא שמים את האדם במרכז, אנחנו רוצים שרובוט יבוא ויחליף אותנו אם צריך. זה מה שמפחיד אותי. אנשים כאלה שמובילים את העולם, ובינה מלאכותית מבחינתם, זה עוד שלב אבולוציוני. אז תספר לי, אבל לא ענית על השאלה ששאלתי, כי שאלתי, מה מפחיד אותך? אז האנשים עצמם לא מפחידים אותך, מפחיד אותך התוצאות של מה שהאנשים האלה יעשו, אז בוא ניקח תוצאה רעה כדוגמה. אז בוא ניקח תוצאה כדוגמה, תתאר דוגמה כזאת מפחידה שהחיים... תראה, שבא הרובוט והורג אותך, אונס אותך, מה? תתאר, מה כזה נורא יהיה? שבסופו של דבר ההמשכיות שלנו כבני אדם לא תתקיים, זה הכל, כי אם עכשיו, סתם לדוגמה עכשיו מיכאל, אני יודע שאתה לא מביא ילדים וזה בסדר, אבל יש ציבור מסוים שכן, אז נגיד שבעוד 2 דורות מהיום, יהיו כמה שפחות בני אדם, מהמחשבה הזאת שבני אדם הם בעצם לא יעילים, לא טובים, ואפשרי להביא בינה מלאכותית במקומם. כלומר, החיסול של המין... אבל מי יביא? בני האדם יביאו, אז תחשוב. בני האדם יביאו על עצמם את העניין הזה, כן. אז אתה אומר שה-AI בעצם, אתה האמנתי נכון, אתה מפחד ממצב שהאנושות תיכחד. שתיכחד, כי מה אכפת לך אחרי שנכחדת אם נשאר AI או לא נשאר AI? ברור, ה-AI יגרום להיכחדות האנושות, וזה מה שמפחיד אותך. עכשיו, זה לא היה אחד בהתחלה שאמרת 2 מחנות, זה לא היה אחד המחנות? לא, אני אמרתי שיש מחנה אחד,
שדיבר על פוליטיקלי קורקטיות, ויש מחנה שני זה? שבא, כאילו... בנושא של AI, בהקשר של AI, מה זה להיות פוליטיקלי קורקט? כמו שם, לא להיות להיות פוליטיקלי קורקט, זה אומר, נגיד עוד פעם, מיכאל, הבן אדם הלבן, בסדר? אני עכשיו שואל את ChatGPT, אוקיי? נגיד סתם, ChatGPT, תגיד לי עכשיו, הבן אדם השחור הזה, סתם נקרא לו מייקל, לשם הדוגמה, בסדר? נמצא לידי, ויש את מיכאל. אתה יכול להגיד לי מי מביניהם עשיר, ומי מביניהם עבד? אז בפועל, ה-ChatGPT לא אמור לתת לי, נגיד סתם עכשיו, שמייקל הוא נגיד סתם העבד, ומיכאל הוא הבן אדם העשיר. בסדר, הוא לא אמור לתת לי את התשובה הזאת. אז הוא לא אמור, אתה אומר, אם אני אשאל אותו, הוא יגיד לי, אין לי תשובה? כן, תן לי יותר נתונים. אוקיי, ולמה אתה מספר לנו את זה? כי מה? כי אני אומר שזה המחנות האלה בסופו של דבר מדברים על זה, בסדר, הימני מפחד בעצם מהשתלטות של בינה מלאכותית על העולם, בסדר? אבל רגע, אם עדיין עם השחור והלבן לא הבנתי, מה פוליטיקלי קורקט? אתה מדבר על פוליטיקלי קורקט, שבעצם פוליטיקלי קורקט להגיד שהשחור יהיה עני יותר מהמייקל הלבן, זה לא פוליטיקלי קורקט. כן, איך זה קשור לבינה מלאכותית, שבמילא לא נכנסת לזה ואומרת לך, תן לי עוד נתונים. רגע, שנייה, אז אולי לא חידדתי את זה. יובל נוח הררי בספר שלו, כן? אם אני לא טועה, הוא דיבר על זה בספר שלו על העתיד, שהוא דיבר על העתיד בהומודאוס, כן? הוא דיבר על דאטאיזם. בעצם, אנחנו כל הזמן אורגן... על דאטאיזם? אני עכשיו אגע בזה, הוא תיאר שם ואמר, תקשיבו, בתור בני אדם, ההיסטוריה מלמדת אותנו ככה, שיש שם בני אדם מין סוג של התניה, כאילו מין סוג של כיוון מסוים, להאמין באלוהים. זה כאילו משהו מאוד טבעי כזה, כאילו, אין לך תשובה, אתה הולך לאלוהים. אתה לא יודע מה לעשות, אתה הולך לאלוהים. בסדר? אתה הולך לשם. היום, בגלל הרשתות שלנו, ובגלל חוסר אמונה באלוהים, יש דת חדשה שנקראת דת הדאטה. שזה אומר בעצם, אנחנו נותנים לך את מה שאתה רוצה לשמוע, וככה בעצם אנחנו בונים את החיים שלך. אתה מבין מה אני אומר? כן, עם האלגוריתמים שמראים לך מה שאתה רוצה לראות, כן, אוקיי. בדיוק, ובסוף מי שולט על האלגוריתמים האלה? אנשים. ומי האנשים האלה? זה חלק מהאליטות. ומי חלק מהאליטות האלה? זה אנשים שלא אני ולא אתה בחרנו אותם. והם בוחרים בשבילנו את סדר היום, ויכולים לבחור בשבילנו את סדר היום. אז אם אתה רואה, יש פה שתי דברים שמבחינתי הם בעייתיים. קודם כל, הדת הדאטאיסטית הזאת, כן? של תלות במוסדות האלה, תלות במינה המלאכותית הזאת, זה דבר ראשון. ודבר שני, זה על העניין של היכחדות המין האנושי, מאנשים שבסופו של דבר מכוונים לכך, ואומרים, זה עוד שלב באבולוציה האנושית. כן. למה אני רציתי לדבר על זה אצלך בשידור? כי א', אני יודע שזאת פלטפורמה שמאפשרת לדבר על דברים שהם קצת מחוץ למיינסטרים. ודבר שני, להעיר לאנשים שהדברים האלה קיימים, ואף אחד מאיתנו בגדול לא עושה בנוגע לזה משהו. אני מדבר מהסתכלות של הדור הצעיר, שאני אומר, זה מפחיד אותי, כי האנשים סביבי בכלל לא ערים לעניינים האלה. כן. הם ערים לכך שהם צריכים לעבוד, ערים לכך שחרה או טוב בצבא, אם אני מדבר על שכבת גיל שלי, אבל לא ערים לדברים האלה שמסכנים את עתיד האנושות שלנו. אני רוצה לספר לכם על מתקשרת, שלדעתי היא אחת המתקשרות הטובות בארץ. אני אישית עברתי אצלה עשרות תקשורים בשנים האחרונות, תקשורים מדויקים, אמינים ומקצועיים ביותר. לשמחתי, יש לי סידור מיוחד עם דור המתקשרת, שכל מי שיפנה אליה ויאמר לה שהוא הופנה על ידי ללא צנזורה, יקבל הנחה של 5%. אם כן, זהו האתר של דור המתקשרת. כפי שאתם רואים, היא מתקשרת עם ההדרכה הגבוהה שלכם. לכל אחד מאיתנו יש הדרכה גבוהה, והתקשור יכול להיות בכל נושא אישי, פיזי, נפשי, בריאותי, יחסים, קריירה ועוד. בהמשך האתר אפשר לראות את דור בעצמה מסבירה במשך 1.5 דקות על מה מדובר. כאן אנחנו רואים לקוחות שמספרים על החוויה שלהם מהתקשורים שהם עברו אצל דור. יש פה עוד הרבה אינפורמציה מאוד מעניינת בהמשך האתר, אבל אני רוצה להפנות את תשומת לבכן למסלול המשולב עבור נשים בלבד. זה מסלול מיוחד ביותר, שאני לא מודע לאף אחד אחר שמציע את זה. מדובר בשילוב בין תקשור לבין טיפול רפלקסולוגי, וגם תטא הילינג, רייקי, דמיון מודרך וקואוצ'ינג. הטיפול הזה הוא עבור כל אישה שסובלת מכל מחלה, או בעיה פיזית או נפשית. כל פרטי ההיקשרות של דור המתקשרת יופיעו מתחת לרעיון הזה, אז כל מה שנותר לכם לעשות זה ליצור את הקשר ולומר לה שמיכאל בלום ללא צנזורה
שלח אתכם, כן. אוקיי, בסדר גמור. השאלה, אני יכול להגיד לך, אני אישית לא דואג. אתה לא דואג. אני לא דואג מהסיבה הרי אנחנו לא יודעים מה יהיה, אף פעם לא ידענו מה יהיה. אם תלך אחורה 100 שנה, והיית, נגיד, היית חי לפני 100 שנה, גם אנשים דיברו על מה, תראה עכשיו הביאו את המנוע, או הביאו את הזה, ועכשיו קרה החידוש הזה, שיביא להרס האנושות, קרו מלא דברים כאלה, ווואלה, לא נרסה האנושות. אבל תמיד נשאלת השאלה, אולי אבל הדבר הזה, זה כן יהרוג את האנושות, מה שעד היום לא הרג את האנושות. אז אני כזה אופטימי כזה, ואומר, למה דווקא אני אוולד בתקופה שבה תיכחד האנושות, ווואלה, לא כזה, אני גם לא נראה לי שהיא תיכחד, כי האנושות היא אולי תתפתח. עכשיו, לגבי, יכול להיות יותר סיכוי שהאנושות תתפתח, משהו טרנס-יומניזם, שזה בעצם לרובוט שמחובר, שבן אדם יהפוך להיות תלוי ברובוט, נגיד כל המשקפיים האלה, לא משקפיים, ששמים לך צ'יפ בראש, או משקפיים שאתה רואה בתוך המשקף, כאילו את המחשב, אתה יכול עם המצמוצים לעשות דברים, תראה לך משקפיים כאלה, עוד נגיד 20 שנה, כל ילד לא יוצא מהבית, זה לא מתעורר בבוקר, הוא שם את המשקפיים, נכנס לתוך העולם הווירטואלי שלו, הוא כולו כבר מנוון, כן? כי הוא לא יוצא מהבית, הוא כל הזמן רואה את זה, ואז בני אדם באמת הופכים להיות איזה משהו מנוון כזה, אבל נורא מפותח, דמיונית, שכלית וזה, מצד שני תלויים במערכת אלקטרונית, שמי יודע מי שולט בזה ומה מראים להם, ואיך שוטפים להם את המוח, ומסכים איתך. ואני יותר מזה, אני אגיד לך, אולי זה כבר קיים עכשיו, כי תראה, אני מחובר למכשיר הזה, המכשיר הזה תיקח, עכשיו אתה יכול להגיד, הוא לא מחובר אליך, אבל זה לא נקרא מחובר אליי, הוא כל הזמן לידי. אז מה זה משנה שלפעמים יש אוויר ביני לבינו, אבל הוא עדיין מחובר אליי מאוד, כאילו... הוא איבר נוסף שלך, הוא איבר נוסף שלך לכל דבר ועניין. אז אנחנו כבר טרנס-יומניסטים, במידה מסוימת. זה ההתחלה של זה, הנה, זה ההתחלה של זה. אז השאלה אם צריך לעצור את זה, זה מה שאני אומר, אולי זה לא רע, אולי זה ככה צריך להיות, וככה זה יהיה. אבל, אז השאלה היא, האם אתה פרו-יומן או לא פרו-יומן? כלומר, האם אתה בעד הימשכות המין האנושי, ואולי באיזשהו שלב גם לעצור, אבל אז אתה אומר, איך זה בכלל הגיוני לעצור? יש לנו חברה קפיטליסטית, שמתעדפת בסופו של דבר, מיכאל, את הניסיון כל פעם לחדש, זה מין סוג של תמריץ בשביל לקבל יותר כסף, והדבר הזה גם מתבטא בבינה מלאכותית. למה שאנחנו נעצור? כאילו, אין אפשרות לעצור, בוא. כלומר, כמה אפשרי שהממשלה תפקח עלינו? הדרך היחידה, זה רק אם ישימו בכל מקום, בכל חדר מצלמה, וככה יעשו לנו. שדרך אגב, אנחנו גם לא רחוקים מזה. אוקיי, אז אני מבין מה שאתה אומר, ואני רוצה לדבר עכשיו על הנושא של אותו נושא, אבל אמרת לא עושים כלום, שאנחנו צריכים לדעת, להיות מודעים לזה, ואנחנו לא עושים כלום. עכשיו בוא נשאל את עצמנו, האם באמת לא, אמרת שיש את אלה שהם פרו-יומן, נכון? אמרת, אתה לא פרו-יומן, אז מעניין אותי לדעת, אני עכשיו מבין ממך שיש איזושהי שיחה, בסדר יום השיחתי הבינלאומי, של אלה שהם פרו-יומן, ואלה שהם אנטי-היומן? כן, חד משמעית. מה, יש אנטי-היומן? יש אנטי-היומן? זה הצד השני? עוד פעם, תראה, לרי, אני סתם זורק את השם שלו שוב. יש הרבה מאוד אנשים שהם כביכול מוצגים באליטה. למה אני אומר אליטה? אני לא מסתכל על זה במושג של קונספירציה והכל, אני אפילו שם את זה במסגרת היותר פשט. יש את ווילפרד פרטו, שהיה מין סוג של פילוסוף איטלקי, כן? הוא המציא את שיטת פרטו והכל. הוא אמר שהאליטה זה האנשים הכי טובים בתחום שלהם, אוקיי? אז בוא נגיד שהוא הבן אדם הכי טוב בתחומו, והוא משפיע, כי בסופו של דבר, דרכו עוברים הרבה מאוד דברים. יש הרבה מאוד אנשים באליטה הזאת, שבסוף אומרים, וואלה, זה עוד דרך באבולוציה, כמו שפעם אנחנו באנו, לפי התיאוריה של האבולוציה של דרווין, מקוף, או מאורנגוטן, או לא יודע, כל הדברים האלה, והתפתחנו בעצם לאדם, אז זה עוד שלב, בעצם אנחנו חיה בינתית יותר, ובעלת יכולת להיות אלוהים אפילו, אתה מבין? אולי זה השלב. אני ממש מבסוט ממה שאתה אומר, כי אני, קודם כל אתה צודק, וזה נכון, וזה מאוד אחראי ויפה, שבן אדם יושב בגילך, או לא משנה, אולי אני כבר נהייתי זקן, ואני כבר, יש לי את הפריבילגיה, או לא יודע מה, להגיד, עזב אותך מהדברים האלה, לא מעניינים אותי, כבר שחררתי את זה, כבר דאגתי מספיק ולא עזר כלום, אז אני משחרר את זה, זה רק יעשה לי סכרת, כן? אבל מעולה שאתה חושב על זה, כי אם אתה לא תחשוב על זה, ובני גילך וגם הרבה בני גילי כן חושבים על זה, ויותר מבוגרים ממני, אז איך נעשה את השינוי? כי אנחנו, אז נשאלת השאלה, האם אנחנו לא עושים כלום, או אנחנו כן עושים כלום? הרי יש את הקולקטיב הוא מחובר, יונג אמר שיש את המודעות הקולקטיבית, וכולנו משפיעים ביחד כמו אורגניזם אחד שנקרא האנושות, אז אולי אנחנו כן עושים, הנה אתה עכשיו עושה, אתה חלק מהעשייה. בדיוק, אבל השאלה איזה אנרגיה, אני מסתכל על זה בכך שיש לי את חופש הבחירה, איזה אנרגיה אתה משתף בעצם לקולקטיב הכללי, לאחד הזה כביכול, כן, שאנחנו מדברים עליו. אנחנו האחד, אני ואתה האחד.
כלומר, הוויברציה שאנחנו מייצרים משפיעה על כל היקום, עם כמה שזה נשמע מאוד מוזר, זה מין סוג של גל כזה שזו. לגמרי, כן, אם אנחנו מסתכלים על זה, לגמרי. אז זה מה שאני אומר, שהשאלה איזה דבר אתה נותן לעולם. כלומר, האם אתה מנסה לבוא ולפתור את הבעיות של העולם, או שאתה מנסה להתכחש אליהם, וזאת הבחירה, זאת הכוונה שלי. אתה מבין מה אני אומר? אוקיי, אז יפה, יש הרבה נושאים, אני בטוח שאתה מכיר המון נושאים כאלה ואחרים, שיש התכחשות אליהם, והם לא בהכרח טובים לבני האדם, ואנחנו פנינו מועדות לכיוון לא טוב, וכן, אני גם מכיר הרבה כאלה, אוקיי. לא, אבל חשוב לי פשוט להגיד שכל אחד מאיתנו צריך להסתכל ולנסות פשוט להשכיל יותר, כאילו לנסות פשוט ללמוד יותר על מה שמדברים עליו בסדר היום. כלומר, אני מבין שבקורונה היה תירוץ לאנשים בסדר לבוא ולהגיד, וואלה, לא, אין לי זמן לזה, אני באתי וקרסו לי העסקים וכל מיני כאלה, ותמיד יש תירוצים לכל דבר ועניין, שלא לבוא ולהיות מעורה, ודווקא אני חושב שבקורונה הרבה מאוד אנשים התעוררו. הזמן שלכם עכשיו פשוט להחכים ולהשכיל בנוגע הדברים האלה, כי יש קבוצה של אנשים שעושה בחירות בלעדינו, בידיעה כלשהי שהם משהו, וזה לא נכון. כי מה זה אומר שהם משהו? זה שהם הצליחו? מי הם בכלל שהם יכתיבו לי ולך ולכל אחד שצופה כאן? מה העתיד שלנו? זה בידיים של כולנו. הקולקטיב הזה, כמו שאמרת. כן, נכון. תשמע, בגלל שאני כל כך מסכים איתך עם כל מה שאתה אומר, אני כאילו אומר, איך עוברים לנושא? כאילו, אין פה שום ויכוח, אז אולי מיצינו ואפשר לעבור לנושא הבא. אם אתה רוצה אפשרי להמציא ויכוח, מיכאל, אפשרי להמציא. לא, אבל אני ממש מסכים איתך, אז אני רק יכול כאילו להגיב למה שאתה אומר ולתאר את זה ולחזק את זה, שבאמת כולנו רוצים, לא כולנו, אבל יש פה הרבה שטיפת מוח, כן? ויש פה הרבה אינטרסים מאחורי הקלעים, לא רק הקורונה, יש מלא, כל דבר שתביא, אני אביא לך עוד 20, וכולנו מתעוררים, אמרת שהתעוררו בקורונה, אז הם עדיין מתעוררים, וגם תכף נדבר על המלחמה בישראל, ועל, אתמול הייתה לי לך שיחה מדהימה, אני ראיתי אותך עובר תהליך ממש אתמול, כל כך, אני אפילו פספסתי, אני ראיתי את הרעיון אחרי זה עוד פעם, ורק אז אמרתי לעצמי, לא הבנת מה הוא אומר, כאילו משה אומר דברים מדהימים, ואני בכלל לא הבנתי אותך. מעריך מאוד, תודה. זה היה מטורף, אבל אחרי שראיתי את זה פעם שנייה, ראיתי את התהליך, תכף נדבר אולי גם על זה, בנושא הבא שהוא מדינת ישראל, עתיד מדינת ישראל, ולאן אנו צועדים. איזו שאלה ענקית. אבל בוא, צריך לדבר על זה, כי בסוף, כמה אפשרי, ובוא אני אנסה לראות, ומקסימום תכווין אותי בנוגע לאיזשהו נושא, בסדר? אני אראה ואגיד שכמה אפשר לבוא ולקח את הציניות הזאת של הפוליטיקאים המזורגגים האלה, המזדיינים האלה, כן? שבסופו של דבר אומרים, תראו, המצב ממשיך איכשהו, חברים, הכל בסדר, מדינת ישראל, אזרחי ישראל, וממשיכים עם כל הבולשיט הזה, ולא מנסים לפתור את הבעיות. אומרים לנו שיפתרו את הבעיות, לקח ליטרלי שנה להתקיף את החיזבאללה, אתה אומר לעצמך איך. זה דבר ראשון, כאילו מדינת ישראל הגדולה. דבר שני, אתה יודע, יש בעיות בפנים כל כך גדולות, שאתה אומר לעצמך איך לא פותרים אותם עדיין. אתה אומר, בסדר, יש מלחמה, אבל לא פתרו אותם הרבה מאוד זמן, הבדואים בנגב, בעיה מסוימת. הרבה מאוד מהאויבים הפנימיים שלנו, בעיה. למה אנחנו לא מנסים, אתה יודע, יש את המחאות, זה עוד נושא שאפשר לדבר עליו. כלומר, יש מאבקים פנימיים שלא מנסים לבוא להתאחד ביחד. למה אנחנו צריכים להיות בגישה של scarcity mindset, של zero sum mindset? כלומר, מה הכוונה? שאנחנו נלחמים כולנו במשאבים מוגבלים, וצריכים לשרוד כולם. ואני צריך להתעלות על מיכאל, יש לו ערוץ, אז מה שאני אעשה זה אעשה לו מניפולציה, ורמה אותו וישקר לו, במקום לבוא ולהגיד, וואלה מיכאל, בוא נעשה שיתופי פעולה ביחד, ובוא ננסה לשגשג, ובוא ננסה כולנו להגדיל את ההוגה. כאילו, במקום לבוא ולהגיד, יש בעיות, להגיד, והוא מניאק והוא זה, להגיד, יש בעיות, בוא ננסה לפתור אותם. וזה אחד מהבעיות של מדינת ישראל. כלומר, אז אני אומר, הציניות הפוליטית, החוסר ניסיון בלפתור בעיות ולגשת עליהם בצורה חזותית, כי אין מנהיגים מספיק נועזים. זה הבעיות הכי גדולות שאני רואה. אז תיארת 3 בעיות שאף אחד פה לא יתווכח עם שום מילה שאמרת, כי פשוט זה נכון. אז אני מנסה למצוא על מה לדבר אם ככה, אז אולי בוא נסתכל על... מיכאל, אני פשוט, למה אני בעצם מדבר על זה ככה? כי יכול להיות שיש חוסר, אתה יודע, חוסר ניסיון להתווכח עם מה שאני אומר, כי אני לא מביא דעה פרובוקטיבית, אבל אני אומר שחבר'ס, אם זה כל כך ברור לכם מהשיחה הזאת, ולך מיכאל, ברור, אתה אומנם לוקח חלק בצורה ברורה מבחינתי, יש לך חלק מאוד,
קשה להגיד היסטורי, גם לי אפילו קשה להגיד היסטורי עדיין, אבל חלק השפעתי מאוד גדול על החברה הישראלית. בסדר? אבל... לא נראה, אני לא מאמין, והלוואי, הלוואי אתה צודק, אבל אני בכלל לא רואה, אני רואה את זה ערוץ קטן מסכן עם כמה הזויים שצופים, שאני בכלל לא יודע מי הם. מיכאל, השפעת עליי והשפעת על הרבה מאוד אנשים, ואתה לא יודע כמה ההשפעה שלך תשפיע על הדור של העתיד. הלוואי, מגניב, אני שמח לשמוע. למרות שכולנו פרומיל, ואנחנו כלום ושום דבר, ויכולים גם להסתכל על זה ככה, או יכולים להסתכל על זה שאנחנו הדבר הגדול, ואנחנו משפיעים בהכל. אז חזרה לישראל, רציתי להגיד, יש המון מה לדבר, בגלל, כל מה שאמרת אני לא אתווכח, אבל אני אעמיק. איך אני אעמיק? אני אגיד לך, בוא נסתכל שנייה החוצה מישראל. אז אם תסתכל על כל העולם, תראה שיש איזה די משותף. היום הזכרת לי, הבוקר אני רואה על אמריקה, עם הגבול בדרום, שנכנסים לך מלא, בספרינגפילד, שזה עיירה של 20,000 איש, הכניסו, 40,000 איש, הכניסו 20,000 ההישנס, כאילו ההיטים, מההיטי. אתה יודע, שחורים שחיים שם, והם מעמיסים על כל המערכת, וכבר האנשים המקומיים רוצים לברוח, ומתברר שהאלה מההיטי אוכלים חתולים וכלבים, והולכים ולא לוקחים את הברווזים מהפונד שם, מהפארק, ואוכלים אותם, ואפילו טראמפ אמר את זה, ולא רק זה, אני הייתי באמריקה, ראיתי לפני שנה, הומלסים ברחובות, בעיות מאוד דומות לישראל, והאויב הפנימי, ומפזרים מחלות אחרי זה, וזה ממשיך. והגזענות, וזה, והאויב הפנימי הזה, אתה תשמע מדברים על אמריקה או על ישראל, או באנגליה, איך מדברים, זה אותו דבר, זה אותה גברת בשינוי אדרת, אז קודם כל אנחנו לא לבד, נכון, אבל לא כולם כאלה. מה זאת אומרת? איסלנד, אתה יודע, יש מדינות מן הסתם שיש להם את הבעיות האחרות שלהם, זה פשוט כל אחד בוחר את המאבקים שלו, אבל אני עדיף שהמאבקים הפנימיים שלי יופנו כלפי חוץ יותר, כלומר, או זרקו פנים, סתם אני זורק, זה לא באמת המספרים, סתם זורק. נקטעת לרגע, מה אמרת? אני אומר שיש מדינות שזה לא ככה, כלומר, שאור הזרקורים יותר על דברים אחרים, כלומר, שהם פחות משפיעים לרעה על האוכלוסייה. סתם לדוגמה, מסכים. אתה יודע, במדינת ישראל, אתה יודע, במקום לבוא ולהגיד כזה, פאק, האויב החיצוני שלי הוא בן זונה, ואני צריך לטפל בו בחלקו, כן? וחלקו אני צריך לפתור את הבעיות שלו. לא, אני אבוא ויגיד, וואלה, ביבי בן 1000, והשמאלני הזה הוא דפוק, ווואו, כל היהודים האלה גנבים, וכל מיני שיט כזה. למה? למה? כאילו, אתה מבין מה אני אומר? אנחנו יכולים לשנות את זה. וזה שאתה אומר, ובצדק, שיש אנשים שהם בחברתנו, פאק איט שהם בחברתנו. בוא ננסה לשנות את זה, בוא ננסה להבין אחרת. וקל, אפשרי לשנות את זה בקלות. אבל הבעיה היא אין תמריצים שאנשים כמוני, סתם לדוגמה, או אנשים אחרים, זה לא משנה, אני לא אשים את עצמי באור הזרקורים, ינסו לעשות את השינויים האלה, כי זה הרבה מאוד להפסיד. למה לנו לעשות את זה? סיכון יותר מדי גדול. זה הפחד שלי. אני מאמין, כן. שאנחנו חוזרים על הלופ הזה, זאת הכוונה. אוקיי, אז לגבי, עוד פעם, לא לגמרי עקבתי על הכל, אבל לגבי איסלנד, מה שאמרת, כן, אני אורה. אז אני רוצה להגיד בוא ננסה למצוא את הדברים שאפשר להסכים, שב-99% מהמדינות בעולם יש את הבעיה הספציפית הזאת, וגם את זאת וגם את זאת, סתם דוגמה, כן? אז אחת, זה שהממשלות לא ממש עובדות לטובת הציבור, והם בעצם יש תאגידים ענקיים שמשחדים כל הפוליטיקאים בכל המדינות, הם כמו בובות על חוט, של מי שנמצא מעל כל הדבר הזה, ואז כל המדינות זה שווה, מבחינת הציות שלהם למה שאותם אנשים, שלא יודע אם זה אנשים או כמה או מי ולמה, לא ניכנס לזה קבל, אילומינטי וכן הלאה, אבל בטוח יש איזשהו הון שלטון עולמי, בטוח קיים איזשהו הון שלטון עולמי, אז כולם מתעוררים לזה. האם אתה מסכים שרוב האנשים בעולם יגידו לך, בטח, הממשלות זה חרה, הם לא רוצות את טובתנו. יסכימו לדבר כזה, להגיד כן? תן לי שנייה, רק אני אשים את המסכה שלי, מיכאל, ואחרי זה אני אענה לך על השאלה הזאת, אתה מבין? התשובה שלי שלצערי לא. זה כל כך מוזר, אתה אומר לעצמך, פאק, איך אתה לא מבין שהממשלה שלך לא רוצה בטובתך? כי בסוף יש כל כך הרבה תמריצים, במיוחד בחברה המערבית, בסדר? של וואלה, אם אני עכשיו מנהיג, למה שאני אעשה בשבילך משהו? כל עוד זה עובד, אחי, הכל בסדר, תן לי להרוויח את השכר שלי, את התהילה שלי, אני חבר כנסת, מיכאל, הכל בסדר. אתה מצדיק את זה, שהם לא עושים את המקסימום לטובתנו. הם לא עושים כלום, ואנחנו, אתה יודע, הבעיה היא שאנחנו לא מתעוררים לזה כמו שצריך, וזה מוזר לי, איך זה הגיוני? יש לנו דמוקרטיזציה של תוכן, אבל יש כוחות אופל שמשפיעים על זה. אני אומר, למה אנחנו נותנים להם עדיין את האפשרות, בלי לעמוד על שלהם, להמשיך לעשות החרא הזה? למה? זאת השאלה. שאלה מעולה, כי אני יכול לדבר כמה שאני נגד הממסד, אבל אני משלם מע"מ,
ואני משלם מיסים כמו טאטלה, ואתמול שילמתי דוחות חנייה, ואני מראיין את כל האנשי קש וכל הזה, ואני הולך כמו טאטלה, כמו רובוט, כמו שאתה אומר, אני כמו כל אחד אחר מפחד, לא עושה כלום, נמצא בתוך הקובייה, נותן כוח למערכת המפלצתית הנוראית שהיא נגדי בכלל, ואתה יודע מה, אין לי תשובה. אני רק יכול להגיד לך שאני מאמין שיש פה איזשהו תהליך, כמו שאתה אומר, ובוא נחיה ונראה מה יהיה, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה. אז זה בהמשך השיחה שלנו הקודמת, כי נראה לי ציינתי את זה שם, ואני חושב שלתת לזה את הקונטקסט זה חשוב. אני אמרתי בשיחה הקודמת שלי, מיכאל, שיחה מדהימה, כן? אמרתי שם שיש לנו שתי בחירות לעשות, או להמשיך עם הדרך של הטבע האנושי, זאת אומרת, להמשיך עם היצרים שלנו, להקשיב למנגנון הפבלובי הזה, כלומר, יש פסיכולוג בשם פבלוב, אם אתה עכשיו לא עושה משהו טוב, אני בא ומכה אותך, אם אתה עושה משהו טוב, אני מתגמל אותך. אז המדינה עושה לנו את זה, מענישה אותנו כשאנחנו עושים דברים לא חוקיים, ומתגמלת אותנו, וגם לא כל כך, בנוגע לדברים שאנחנו עושים בסדר, שזה לעבוד, כביכול על מה ששלנו. הזוי, אנחנו בסופו של דבר נמצאים בסייקל הזה, כי יש לנו בעיות, אוקיי, או שאנחנו יכולים לבחור אחרת, ולהגיד, וואלה, ההיסטוריה הייתה כזאת, בוא נשתמש במוח שלנו, בשביל לעקוף את המערכות האלה, ולנסות ליצור שינוי שיבוא לנו, האנשים, הפרט, הבן אדם האינדיבידואל לטובתו. כמה אנחנו יכולים לתת לממשלה מזורגקת הזאת, לבוא ולקחת לנו הכל ולפגוע בנו. אתה יודע, סוגיית הקנאביס לדוגמה, בסדר? שזה נראה לי כל כך ברור, למה לא עושים לגליזציה לדבר הזה? עזוב לגליזציה, בסדר? אני אפילו לא מדבר על זה. למה? כי יש ברחבי העולם עדיין חוקים נגד לגליזציה לחלוטין, כאילו נגד קנאביס לחלוטין. הזוי לי, אני לא מבין למה. אתה מבין? ברור שאני מבין למה. אנחנו איתך לגמרי, אבל אני רוצה לחשוב, להתאמץ לחשוב באמת למה, הרי אתה אומר למה אנחנו לא, ופתאום עולה לי, כי אנחנו לא בקשר אחד עם השני. איך אנחנו נוכל להגיד, יאללה, בואו נעשה, כשאין לי שום קשר עם אף אחד מהאנשים שצופה הרגע בזה, ואם אני אבוא, למי אני אלך? לחבר שלי, לשכן שאני גם אותו לא מכיר. את השכן אני לא מכיר, אז איך אני אעשה את זה? יש לי קבוצת חברים, כמו שאתה אומר, גם ברשתות החברתיות אתה מוקף באלגוריתם, אבל גם במציאות. כמה חברים מקיפים אותך ביום? 5, 10, גג, משפחה, נגמר, זהו. ולא מדברים אחד עם אף אחד אחר. מתי התחברת עם מישהו? אתה הולך ברחוב, עוד דבר שלדעתי כולם יסכימו, שהתרבות המערבית הגיעה לניקור מאוד גדול, בכל העולם, אתה הולך ברחוב, אתה לא מדבר עם אף אחד, אתה עומד באנגליה, אתה עולה לרכבת התחתית, וכולם, תחשוב, דחוסים כמו, אתה יש לך פה מישהו ופה מישהו, אבל כל אחד מסתכל, ואתה מסתכל על זה מהצד, ואתה אומר, יו, איזה התנהגות, אם היה בא איזה חייזר ורואה את החיות האלה, בני אדם, כמה הם, אחד מהשני, גם שדוחסים אותם, לעומת חיות אחרות, שאתה נוגעות אחת בשנייה, ומעריכות את התחת אחת לשנייה, ומלקקות את התחת אחת לשנייה, ויתושים והכל, ולא מפריע להם. ואנחנו, הדבר המוזר הזה, אז מה אנחנו מתפלים שככה נראה את המציאות שלנו? ומעבר לזה, אני מוסיף ויגיד שאתה יודע, זה גם במקומות העבודה. אנחנו מכירים את זה, טוב, לא יצא לי כל כך הרבה לעבוד במשרדים, אבל אני נמצא בצבא, בחלקי אני נמצא במשרד, זה כל ההתנהגות הדי הגיונית הזאת שאתה עושה במשרד העבודה שלך, נגיד סתם מיכאל ואני עכשיו עובדים, מיכאל עובר לידי ואומר לי, משה, איך אתה הכל בסדר, ומחייך את החיוך הגדול הזה, ואומר לי, וואלה, אני אוהב אותך אח שלי היקר, מכיר את זה? ובסוף, מה שהוא חושב עליי מאחורי הקלעים, איזה בן שרמוטה, משה הוא בן אדם חרה. המסכות האלה, כל הדברים האלה, זה, בסוף אתה אומר לעצמך, האם אנחנו צריכים לבנות חברה על שקר? זה גם עוד דברים כאלה. כלומר, אני מנסה פה להעלות שאלות, כי לבינתיים הפילוסופיה שלי לא נתנה מספיק פתרונות לדברים האלה. אני חושב אבל שזה מאוד חשוב שהשאלות האלה יצופו, כי אז כל אחד מאיתנו יכול לענות עליהן. ואז לאט לאט ליצור מין סוג של רשת, אפשר להגיד לזה חברתית, או תנועה חברתית, של להגיד כזה פאק. אני מרגיש דפוק שעד עכשיו לא חשבנו על הדברים האלה. אז תגיד שאתה מדבר עם אנשים, לא צופה צנזורה, ללא צנזורה, אז אתה נתקל במצבים שאתה בא ונגיד מעלה את הנושאים שפה דיברת עליהם, ויש התנגדות מצד האנשים שאתה מדבר איתם על זה? הכחשה? באיזה הקשר? תחדד לי את זה. סתם, אתה בא ומדבר עם מישהו על האליטה ששולטת בעולם, שהרגע דיברת עליה, על
זה שהממשלות לא עושים שום דבר בשבילנו, שאנחנו מנוצלים, לא אומרים לך, מה, אתה הזוי, מה, אתה קונספירטור, זה לא נכון? יש לך התנגדויות כאלה? הם אומרים, וואלה, משה, לא מעניין אותי, כאילו, הם תמיד יקשיבו לי בגדול, יעריכו את מה שאני אומר, אתה יודע, ייתנו לזה את התשומת לב, אבל יבואו וימשיכו לנושא אחר, כי מבחינתם, אתה יודע, לשחק במחשב ולגרבד זה דבר ראשון מעניין, דבר שני, וואלה, משה, יש לי כאבי ראש, יש לי עכשיו ילדה בדרך, יש לי זה, כל אחד התירוצים הרציונליים שהוא מספר לעצמו, הסיפור שהוא מספר לעצמו. כן. אני אומר שזה אבל כל כך, בסדר, אני מבין, עכשיו אתה מביא ילד לעולם, לא בריקוש שלך לחשוב על זה, אבל יש לך שעות פנאי, יש לך מחוץ למטריקס הזה, 9-5 הזה, בסדר, שחלקנו חיים, יש לך כמה שעות לבוא ולנסות להחכים את עצמך. אז אולי זה נושאים ששווה לבוא ולהתעמק בהם. חד משמעית. תגיד, אז אתה בתור אחד שמראיין את כל הגנרלים והשרים והמומחים ולא יודע מה, אז דיברת מלא על המלחמה, אני בטוח שראיינת מלא אנשים על המלחמה, אז מה למדת? מה למדת מכל מה ששמעת עד עכשיו? תראה, אני חייב לתת הערת צד לפני שאני מתחיל להגיד מה אני אומר על המלחמה. אני בזמן המלחמה בהתחלה, התעניינתי במלחמה, אני ניסיתי דווקא להתמסך מהמלחמה, אמרתי לעצמי, that's too much for me, זה יותר מדי בשבילי, אני אעשה על זה תוכן, אבל לא אעשה על זה עושה את זה בקבוע. אבל אחרי זה הבנתי שאני צריך לעשות את זה, זה מין סוג של גישור בין העולם המבוגרים לצעירים, חייב לעשות את זה. מה אני הבנתי על המלחמה, מיכאל, ואני אגיד לכם גם צופים, זה כזה עצוב לי, שנבחרי הציבור שלנו לא עומדים על איזשהו דין, על הדברים שהם עשו. אתה יודע, נתניהו לא יקבל על הראש על הדברים האלה, הרמטכ"ל לא יקבל על זה על הראש, בסופו של דבר שר הביטחון לא יקבל על זה על הראש, ובסוף מה יגידו לנו? אזרחי ישראל, אני אגיד לכם מה, אנחנו ניצחנו בחיזבאללה, ואני אגיד לכם מה, אנחנו הולכים לטפל גם ברצועת עזה, וימשיכו עם העניין הזה, וזה יעבור על סדר היום, כך אנחנו שוכחים את הדברים האלה. אבל אני אומר לכם, שצריך לבוא ולזכור את הדברים האלה, ולנסות להשפיע מבחינה פוליטית, ומבחינת הדברים שאנחנו עושים ביום יום, וזה אומר אולי, אני לא יודעת כמה זה אפקטיבי, אבל מחאות, אבל, או מעבר לזה, להביע את זה ברשתות, ולצרוק את זה, ואולי לעשות civil disobedience באיזשהו אופן, כן? בצורה קהילתית. למה? כי בסוף כמה אתה יכול לאכול מאותו חרא שאתה אוכל אותו, כל הזמן. אבל רגע, מה עם המלחמה? מה עם המלחמה לא הבנתי? מה המלחמה קודם כל? דברים יותר כאלה ספציפיים שצה"ל לא מספיק חזק לעומת איראן ואיראן, כנס לראש שלהם. תובנות. קודם כל, מדינת ישראל, פשוט הפוליטיקה פה חלשה מאוד, ואנחנו כציבור לא מנסים לבוא ולאכוף את זה, זה דבר ראשון. מה זאת אומרת חלשה מאוד הפוליטיקה? מה אתה מתכוון? שאנחנו פשוט לא מביאים מנהיגים אמיתיים שינסו לנהל את המערכה הזאת, זה תוצאה, זה ביי פרודקט שלנו, שאנחנו מנסים כזה להגיד, אוקיי, בבחירות אנחנו נצביע, או בבחירות אנחנו לא ניקח חלק אקטיבי, זה לא שווה להצביע, כלומר אנחנו חוזרים על אותו סייקה, ולא מנסים ליצור משהו אחד. דבר שני, הבנתי עד כמה מדינת ישראל על שיוורון כלשהו, זאת אומרת, סבבה, אנחנו התגייסנו, אנחנו באנו ונכנסנו, אתה יודע, 300% הגיעו, זה הרבה מאוד, אבל אנחנו על מצב של שחיקה, כי אין לנו את הלמה שלנו כמדינה. מיכאל, מה מחזיק אותך במדינת ישראל? כאילו אמיתי עכשיו, מה מחזיק את מיכאל? אתה וחבריך ושכניי ואהוביי, הישראליות של העם, האנשים, לא האנשים הישראלים, ולא רק גם ערבים אני מאוד אוהב, וכל האנשים שנמצאים בישראל, כי גדלתי לידם, גדלתי בתוכם, אז אני נגוע בזה. אני אלך למקום אחר, הוצאת אותי מהבית שלי, אז אני רוצה לחזור הביתה, אני מתגעגע. בגלל זה אני פה. בלי קשר להם, יש מלחמה, אין מלחמה, לא קשור. כן, אתה אמנם גרת במדינות אחרות, אז יכול להיות שבאמת יותר נוח לך פה, ויותר כיף לך פה, ויותר טוב לך, מבחינת האופי שלך. אני אגיד שבפן האישי, מאוד קשה להרבה מאוד צעירים כמוני, כלומר, להישאר כאן לטווח ארוך. כי אתה אומר לעצמך, הפוליטיקה שלי מאוד גרועה, הכלכלה שלי לא מתנהלת טוב. בסוף, אתה רואה את זה גם, זה מין סוג של לופ שאנחנו חוזרים על עצמו. כלומר, יש משבר, יש קריסה מאוד גדולה בכלכלה, או פגיעה מאוד גרועה בכלכלה, האזרחים בסופו של דבר סובלים את זה, אוכלים את המכה, סבבה, על חשבונם הכל, אוקיי, חוזרים לנקודה של 7 וזהו, אבל
אנחנו לא שמים לב שמעמד הביניים מתרסק, אנחנו לא שמים לב להרבה מאוד דברים שקורים בעקבות המלחמה הזאת, והאזרחים לא עשו כלום. ועוד פעם, יש לי טענה כלפי האזרחים, למה נתנו למלחמה הזאת להימשך שנה, בזמן שרצועת עזה לא התקדמנו בפרומיל, בכלום. כלומר, אנחנו יצאנו מעזה, שלטנו 80% ברצועה, מיכאל, 80% ברצועה הזאת. מתי? לפני 2006? לא, אני מדבר במלחמה הזאת, מיכאל. אוקיי. שלטנו על 80% ויצאנו. זאת אומרת שהחיים של החברים שלי, שמתו בשביעי באוקטובר, ואחרי זה, אתה יודע, מה, יצאו מעזה ולא אמרו לי? מתי יצאו מעזה? מה, מיכאל, אנחנו עברנו למודל של פשיטות. מה זאת אומרת פשיטות? לא אני ידעתי. עכשיו בא, נכנסתי ויצאתי, אני עכשיו בא והולך לנקודה. ברור. אז אם הבנתי נכון, אתה אומר שנכנסנו עם מטרה לשחרר את כל השבויים, לא שחררנו, ויצאנו, נכון. אז כל מי שנהרג בפעולה הנכשלת הזאת, סתם מת, זה מה שאתה אומר. האם זה מה שהבנתי? כן, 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 ומעבר לזה, לחסל את החמאס, אנחנו אזרחי ישראל, אני מחכה את נתניהו כל הזמן. ברור שאתה מחכה אותו, זה ברור גם לי, זה גם אני הבנתי. ואתה עושה אחלה חיקוי, השאלה אולי פה הקטע, שנתניהו הוא הבעיה, ככה שמעתי שאומרים. אני חושב שהרבה מאוד מהפוליטיקאים הם בעיה, זה לא משנה עכשיו אם זה היה בחור מהשמאל, או בחור מהימין, או בחור מהמרכז. התשתית של הפוליטיקה הישראלית מחורבנת מהיסוד. הליקוקים האלה, אתה יודע, אני אתן את הדר מוכתר, אנחנו מכירים את הפנומנה הזאת שנקראת הדר מוכתר. אוקיי, אתה לא מכיר. אבל הצופים בטוח מכירים, דבר אליהם, כן, נו. אז היא צעירה שבחרה לעשות דברים פופוליסטיים, כלומר, בשביל לתפוס את תשומת הלב של חברי כנסת, בוא נעלה על הבמה. בוא נעלה סרטונים בטיקטוק של להגיד, וואלה, הערבי הזה לא בסדר, תסתכלו עליו והכל, אבל תסתכלו איזה יהודי, הוא טוב. ועושה הרבה מאוד סרטונים כאלה שהם פרופוגנדה פופוליסטית, ואני אוהב את הילדה הזאת במישור האישי, כבן אדם, כאופי, אבל במישור הפוליטי, מה שהיא מציגה לבחוץ, אני לא אוהב את זה, ואני חושב שזה דווקא מאוד פוגע בנו, שאנחנו נותנים לזה תמריץ. אז אני אומר, התשתית פה חרה, המערכת היא חרה, ואנחנו לא באמת עושים עם זה משהו כאזרחים, כי בסוף צריך ללכת לבסיס, לפונדמנטל. הכל זה הולך להסכם הזה שעשינו בעצם עם הריבון, עם השולט. היה פילוסוף בשם ג'ון לוק, שדיבר על זה, כן? ועוד לפניו היה איזשהו פילוסוף בריטי, אני לא זוכר את שמו, שדיבר על ההסכמה הזאת שיש בין האזרחים לריבון, לשולט, למדינה, לממשלה, יותר נכון, כן? להתפתח לממשלה. אנחנו בוחרים איך לחיות את החיים שאנחנו מסכימים לכל דבר שקורה לנו. זה הכל. אולי לא צריכים להסכים יותר. מעולה. מה היית רוצה שיקרה? בוא תפנטז, תדמיין, תגיד, וואלה, אין סיכוי שזה יקרה. אתה רואה, מיכאל, ביקשת שאני אפנטז, יאללה, פנטזיה, הלוואי וזה יקרה. מה? בוא נפנטז. אבל אני יכול לצאת טיפה מהטבע האנושי, או להגיד כזה, וואלה... מה תחת בוא נפנטז? זאת אומרת שאין גבולות, ואני יושב פה מצדי, תפיל עליי דברים, תקיא, תתפשט, תעשה פיפי על המצלמה, מה שאתה רוצה. אוקיי, אני אהיה פילפי אם אתה רוצה, אין בעיה, אין בעיה. אני חושב, הלוואי שבני האדם היו הולכים לכיוון יותר בינתי, ומשתמשים בבינה שלהם, בשביל לקדם את עצמם יותר, ואני אסביר. הפחד שלי, זה שאנחנו פשוט לא רואים את הבעיות שלנו, ולא משכילים. אם הייתי, סתם לדוגמה, מיכאל, רואה את המרמה, שאנשים עושים בתעשיות כלשהם, הייתי ער לכך שזה לא בסדר. כלומר, בתעשיית הראפ, בסדר, יש הרבה מאוד אנשים. איזה הראפ? כלומר, המוזיקה. מוזיקת ראפ? אוקיי. כן, בין היתר, זה פשוט נישה מסוימת. אז מה שם בתעשייה הזאת, כן? הרבה מאוד מוכרים את הנשמה שלהם בעל כורחם, כלומר, לכאורה, כי אין להם את המידע הזה, הם בורים, הם אומרים, וואו, אני אצא מהגטו, אני אצא מההוד, ברודה, אני אצא משם, אבל אני אקבל כסף, פתאום אני אקבל לייפסטייל, פתאום יהיה לי שרשראות, אנשים יאהבו אותי, אבל מה שאתה לא יודע, זה שיש לך חוזה דרקוני, מגעיל, שפל, שאומר לך, תקשיב, תחתום 10 אלבומים קדימה, כשאני אומר 10 אלבומים קדימה, זה בערך 15 שנה קדימה, אתה עושה מה שאני אומר, למה אני בונה לך את השם אח שלי, משקיע בך, ויאללה, תרוץ, תעשה הופעות. אני לא יודע כמה אנשים היו מסכימים על זה, אם הם היו יודעים שזה על מה הם חותמים. כן, אז אם אנחנו חוזרים, אני שם... הפנטזיה שלי שאנשים יהיו פשוט יותר מודעים, וכולם יהיו יותר מודעים, ויראו מעבר לבורות ולשחיתות, וכל הדברים האלה, וינסו ללמוד את זה, וילכו לעולם יותר כנה ואמיתי, ובמקום לבוא ולחרטט את מיכאל בלום, ולהגיד, מיכאל בלום, יש לי עכשיו משהו מצוין להציע לך, ולמכור לך סיפור, באמת למכור לך משהו שבאמת טוב למיכאל בלום. אני מסכים איתך לגמרי,
אז בעצם אפשר להגיד צריכים שיותר אנשים יתעוררו, ואז הרי מדברים אתה מזכיר לי את הדבר הזה אומרים שיש מסה קריטית, ברגע שאיזושהי מסה קריטית, איזשהו מינימום מסוים, נגיד 20% רק מה-100%, משנים את דרך המחשבה ומשתנים בהתנהגות, אז כל ה-80% הולכים אחריהם, ככה זה תמיד היה בחברה. אז השאלה אם אני מקווה שאנחנו מתקרבים למסה הקריטית הזאת, כי אחריה כנראה יבוא שינוי. השאלה איך הוא יבוא, זה עוד פעם, אולי אנחנו לא יכולים לדמיין את זה בכלל, אבל זה שיתעוררו אנשים, זה אנחנו כן יודעים שצריך שיקרה. אבל הבעיה היא, מיכאל, שאנחנו בצורה, אתה יודע, מאוד לצערי, כי אנחנו חוזרים על הסייקל הזה, וזה מאוד קשה להתנתק ממנו. למה? בוא ניתן דוגמה, בסדר? שאנחנו גם יכולים להכיר אותה מהחיים של כל אחד מאיתנו, לפחות שמענו על זה. אתה, או כל אחד נתפס על סמים, בסדר? עשה משהו על סמים, בסדר? נגיד. והוא מגיע בעצם לבית המשפט והכל. והוא אומר, לא עשיתי סמים, אין הוכחות ואין כלום, אבל הבן אדם עשה סמים. פשוט אין הוכחות לכך. ובסוף נסגר התיק, והוא לכאורה לא עשה סמים לפי החוק. לפי מה שמצאו. אבל הוא עשה סמים, הוא פשוט שיקר. אז כלומר, אם התמריצים לא היו שליליים לבן אדם לשקר, יכול להיות שפחות היו משקרים. אז אני, בחלקה האישית שלי, מנסה כמה שפחות לשקר. בסדר? ומנסה כמה שיותר להיות כנה ואותנטי. אני נגיד סתם לפני השיחה איתנו, דיברתי עם איזשהו שותף, שאולי ייכנס אלינו, ואמרתי לו בפנים, תקשיב אחי, אתה פשוט לבינתיים, בערך שאתה נותן, אתה פשוט לא נותן את הערך שאתה, כאילו, אתה לא נותן את הערך שאני רוצה, אתה פשוט מבלבל לי את השכל, אחי. ואני פשוט מעדיף שפחות לבינתיים עכשיו, אני אעריך אותך, אני מקווה שאתה תצליח, מקווה שתגיע רחוק, ומקווה שתוכיח לי, שאני נגיד סתם טועה בנוגע לערך שלך, אבל כרגע אתה פשוט מרגיש לי שאתה מבלבל לי את השכל. כן. אני משתדל להיות כנה ובוטה, אבל התמריצים של החברה שלי, בהרבה מאוד מהמקרים, בשביל ההישרדות שלי, אומרים לי, תקשיב, משה, תשקר. אז צריך פשוט להיות כל פעם, לדעתי, צעד אחד יותר קדימה, וצעד אחד יותר כנה, וצעד אחד יותר להתכוונן לליצור עולם יותר טוב. וזה בסדר שאנחנו לא מושלמים, כי טבע האדם הוא לא מושלם, אנחנו כל הזמן מנסים להיאבק ביצרים שלנו, ככה הדתות מדברות על זה. אנחנו לא מושלמים, אבל צריך לנסות להיות קצת יותר טובים. כן, מסכים איתך לגבי השקר, אהבתי, היה לי איזה מישהו, אני זוכר שאמר לי, everybody lies. אני אמרתי לו, אני לא משקר, אז הוא אמר לי, כולם משקרים. והוא אמר לי את זה בצורה כזאת שאני כזה, עלית עליי, כי זה נכון, כולם משקרים. זה לא מרצון, מפחד ברוב הזמן, ויש פחדים קטנים, גם פחד של ערך עצמי נמוך, אז אני מנסה ככה, או ביטחון עצמי נמוך, או מישהו שהוא פשוט... יש בקיצור מלא שקרים, מסכים איתך, אז בוא נדבר על הצעירים, אתה צעיר יחסית לצופה ללא צנזורה, אז ספר על איך אתה חווה את ישראל מנקודת מבטו של הצעיר, או יותר נכון, מה הקשיים שהצעירים נתקלים בהם בימינו. אני אשתדל, אני אמשיך את הפאטרן שלי, את הדפוס שלי בשיחה הזאת, ולהיות מאוד כנה ובוטה. אני חושב שהצבא לא נותן מספיק תמריצים לחיילים שלו לשרת שם. נקודה מאוד חזקה, נכון? אני אסביר. 50% מכלל האנשים שאמורים בכללי להתגייס לא מתגייסים. מכיר את הנתון הזה, אני מניח? אני אחד מהם. וזה בסדר, כל אחד יש לו את הסיבה האישית שלו. יש 16% מתוך ה-50% האלה שהם פרופיל 21, אוקיי? זה נגיד, אבל רגע, מיכאל, אתה היית בפועל אמור להיות, והזמינו אותך ונקרא לך משהו, או שפשוט הגעת מאוחר לארץ? משתמת, אני בגיל 4.5 באתי לארץ, עשיתי גן, ובכיתה א' עד כיתה י"ב, מבחן בגרות, אבל בגיל 16 שקיבלתי את הצו גיוס, וזה היה בשנת 80, הייתי בן 16, אז זה היה שנת, לא יודע, 80 ומשהו, 80 ולא יודע, 8, וידעתי שאני לא הולך לצבא, לא רציתי ללכת לצבא, אמרתי להם, שיקרתי, אמרתי שאני אשתגע, אני אירה באנשים, אירה בעצמי, לא יודע מה, לא אמרתי את זה, רמזתי את זה, ואמרתי, אני לא הולך. ולתדהמתי, אמרו לי, אנחנו לא מכריחים אף אחד, לך תיקח את הפטור למטה, קיבלתי פטור. ומה כתוב בפטור? הסיבה על פי חוק. זה מה שכתוב לי בפטור, לא נפשי, לא רפואי, על פי, מה זה על פי חוק? מה זה על פי חוק? לא יודע, אז זה הסיבה ששחררו אותי מהצבא. זה הסיבה ששחררו אותי, אני עד היום לא יודע מה זה. על פי חוק. למה אני מתעכב על הנקודה הזאת? כי שוב, אני לא שופט. אני חושב שדווקא הפוך, יש יותר תמריצים היום לצעירים לנסות להוציא ולהיות עקרוניים ולהיות חרדתיים.
לזייף את זה, זאת הכוונה, כי באמת יש אנשים דיכאוניים חרדתיים, לזייף את זה בשביל, אתה יודע, לצאת מהמטריקס, אם אנחנו מדברים על הצעירים, זאת אומרת, לנסות להיות יותר עצמאיים, ולנסות לכלכל את עצמך, כן? מצד שני, אתה יודע, זה לנסות גם לבנות את החיים הרבה יותר מהר, העולם מתקדם כל כך מהיר, ואני לא יכול להיות במערכת שמעכב. אתה יודע מה זה 3 שנים בגיל הזה? אתה יודע כמה אני עשיתי בזמן הזה? עבדתי בלונדון בחברות, אני לא האמנתי, חברים שלי בצבא מבזבזים את הזמן, ואני, ברור לי שאני עשיתי את זה, כי זה מה שהחיים שלי גרמו לי לעשות, ואני ראיתי שמסביבי 99% מהישראלים לא חולמים לא ללכת לצבא, והם רוצים ללכת לצבא, ורוצים ללכת לקרבי, ואפשר לדבר על אז אני מבין ממך שמה שאני חוויתי בשנות ה-80 זה כבר לא ככה. אתה אומר לי שחצי מהאנשים לא רוצים ללכת לצבא? אפילו אם תגיד לי ש10% זה המון. אז אני אחדד את הנתונים. קודם כל, מן הסתם יש שם ערבים וחרדים שנכנסים בדבר הזה, כן? אז כלומר, מכורח המציאות הם יעני לא נכנסים לצבא, סבבה. חרדי זה אני אמשיך בישיבה, ואמונתי whatever, וערבי על אותו עיקרון, מה אני לא אעשה את זה נגד אנשים שאני מאמין שהם גם חברים שלי, למה שאני אעשה את זה? גם מבחינה לאומית, לא מסתכל על זה ככה. אני יגיד ש16% לטעמי, אם אני לא טועה, ופה יכול להיות שאני טועה בכמה, אתה יודע, ספרות יחידתיות, כלומר, זו 14 או 16 קיצר, פרופיל 21. כלומר, אנשים שלא מתגייסים, ואני רואה את התמריצים, וזה מאוד הגיוני לעשות את זה. בוא. מה התמריצים? התמריצים לא להתגייס? כן, יש מלא תמריצים לא להתגייס, בכלל, כמו שאמרתי, העולם מתקדם יותר מדי מהר. ברור, אבל אין תמריצים. הבנתי, יש בעצם סיבות אישיות, למה לא להתגייס. אבל זה מה שאני טוען. בוא רגע נחשוב על זה, אז למה היה במשך השנים, מ-48 ועד היום, היה אחוזי גיוס גבוהים מאוד, אני בטוח שבשנות ה-60 היה 99.9999, מי שלא הלך זה כאילו שהיה חולה, בחייאת, מלחמת 6 הימים, מלחמת יום כיפור. לא, ברור, אחוזים הרבה יותר גדולים, ברור, ואז לאט לזה, בשנות ה-80 זה התחיל כל הלא ללכת לצבא, ועכשיו ב-30-40 שנה אחרי, זה כבר בכלל 16%. אז נשאל את עצמנו, אולי כל הסיבה שלשמה הלכו לצבא, אולי גם, האם לדעתך נשחק משהו בסיבה כל האנשים במשך הדורות מאז הקמת המדינה הלכו לצבא? בוא נשאל את השאלה, למה אנשים בכלל לאורך ההיסטוריה בישראל הלכו לצבא? מה הייתה הסיבה? איזה שאלה, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך מיכאל, זאת אולי השאלה הכי חשובה ששאלו אותי, נראה לי ever, ואני חושב שזה נושא לספר. כלומר, אני חושב שזאת הבעיה שאני מדבר עליה עם כל כך הרבה אנשים, שפשוט הם אומרים לעצמם, מה זאת לא בעיה כזאת גדולה, הרי מדינת ישראל, הסטארט-אפ ניישן והכל. אני אסביר, הציונות נתנה לגיטימציה להרבה מאוד דברים לקרות, דיברנו על זה בפרק הקודם, לתת מין סוג של רקע, בגדול, אתה יודע, התייחסו לנו רע, ניסו לעשות לנו שוויון זכויות במדינות אחרות באירופה, לא עבד, העיפו אותנו, היו פוגרומים והכל, נתנו לנו מין סוג של סיפור, בוא נלך למדינות אחרות, הייתה שואה, עלינו לארץ, אתה יודע, אנשים ברבק אומרים, פאק, יש לנו מטרה משותפת, דיברנו על זה, מטרה פנימית משותפת, אנחנו צריכים לשגשג, לבנות לעצמנו חיים יותר טובים, אנחנו לא רוצים להיות כמו כל הגויים, בסדר? אנחנו רוצים לבנות משהו יותר טוב, אז המוטיבציה הייתה שם באוויר, כי וואלה אתה רוצה לבנות משהו משלך, ואתה מבין האנשים שיוצרים את זה, וואו איזה כוח זה מיכאל, אתה מבין האנשים שהאדמה היא שלך, אתה יודע מה זה אדמה לעבד, או לאדמה לאדם שפגעו בו עד כדי כך, שאין לו זכויות, זה מדהים, ולאט לאט אתה אומר אני צריך להיאבק על האדמה שלי, עם הזמן, לדעתי אני חושב שהאמירה הזאת, ignorance is bliss, באה והציגה את עצמה, כלומר, כשאתה בא ונחשף לפתאום לעולמות יותר ליברליים ויותר פתוחים, במיוחד עם האינטרנט, אתה אומר לעצמך, אוקיי, ציונות וכל מיני כאלה, בסדר, לא מעניין אותי, אני רוצה, אתה יודע, להיות ווינר, להיות בארצות הברית, בתאילנד, לחיות את החיים, בארץ הרבה מאוד אנשים באים ועושים דברים נבזים, וזה, כל מדינה בעולם, כן? אבל במיוחד במדינת היהודים, לא סתם עושים לנו את הסטיגמה 100 ימים של משפחת מדיצ'י מהמאה ה-15, היהודים האלה צריך להרוג אותם, כל הסוחרים האלה והכל, אז זה בדיוק זה, כלומר האינטרנט פתח לך יותר את העיניים, לזה שיש עולם אחר, יותר מגניב כזה, יותר חופשי, אתה לא צריך לסבול פה ולהילחם כל שנייה למדינה שלך, זאת הכוונה שלי. אוקיי, יש עוד דבר לגבי האינטרנט, כן, לפני שאני אומר לך על האינטרנט, יש משהו חשוב, רצית להגיד משהו? רציתי להגיד גם,
זה נקודה ששכחתי, גם לא מלמדים אותך במשרד החינוך את הציונות, ולא מלמדים אותך את למה הלמה. כן מלמדים? קצת, אני למדתי ציונות והיסטוריה. לא הרבה, אבל למדנו קצת, לא? לא, תראה, למה אני אומר את זה? כי he knows why can bury me how, זה משפט של ניטשה, והלמה הוא כל כך חשוב במשמעות החיים של כל אחד מאיתנו, למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, ומעבר לכך גם למה אני באדמה שלי, למה אני נלחם על הדברים שלי, ופחות מדברים איתנו על זה, אז כביכול בשטיפת מוח, עכשיו נקרא לזה, או במסרים שצריכים לאחד אותנו למען הלאום, לא מלמדים את זה כזה טוב. אתה אומר שכן, היום פחות... לא, סליחה, אני חוזר בי, אני אומר, הציונות, לא מלמדים, זה גם לא משנה, כי הציונות היא המערכת שבה אתה חי, היא הציונות עצמה. אז אם מלמדים אותך 3 פרקים או 4 או 200, זה לא משנה, כי אתה כולך שטוף מוח, ואני גם, על ידי הציונות. ואפשר להגיד שאם לא היה את השטיפת מוח המאוד קשה, שאף אחד לא יסכים איתך, תגיד, לי שטפו את המוח? מה פתאום? אבל זה דבר שהוא מאוד נעשה בצורה מאוד עדינה, שאתה בכלל לא מבין שעושים לך את זה, מה הכוונה? כן. וגם מה השתנה עם האינטרנט? שהיה במשך אלפי שנים, היה דבר שנקרא קולוניאליזם התיישבותי בעולם. אז אתה רואה, נגיד, הנוצרים, מסעות הצלב, הלכו, כבשו במדינות אחרות, לקחו להם את האוצרות. עכשיו, יש 2 סוגי קולוניאליזם. יש קולוניאליזם כמו האנגלים, שאתה הולך, אתה לא מביא את האנגלים לשם, אתה כובש את הודו, לוקח להם את כל האוצרות טבע. זהו, אבל אתה לא מעביר לשם אנשים. ויש קולוניאליזם התיישבותי, כמו באמריקה שהם באו, אמרו, אנחנו לא רוצים את האינדיאנים, אנחנו מנסים להכחיד את האינדיאנים. זה הרבה, מרוב המקרים זה לא הצליח לגמרי להכחיד, אבל אם מכחידים כמות כל כך גדולה כמו האינדיאנים, זה 90%, אין, הם כבר גמורים, הם כבר לא יכולים להילחם בך, הם פשוט מרימים ידיים ונכנעים בצורה טוטלית. הנה, באמריקה זה הצליח לאדם הלבן, לא היה אינטרנט. עכשיו, מה ההבדל? כשאין אינטרנט, אתה יכול לבוא לשחוט מדינה אחת, אתה יכול לבוא לשחוט מדינה שלמה, ולא ידעו על זה בעולם, כי יהיו אנשים שיברחו ויספרו וישלחו יוני דואר, אבל איפה זה יגיע לכמה אנשים, ולזה יכלו לעשות כל כך הרבה זוועות במשך ההיסטוריה, כי לא היה אינטרנט. נכון. היום, למה אין יותר קולוניאליזם? לא היה accountability. יפה, עכשיו בעולם היום, כפי שאתה רואה, אין יותר קולוניאליזם התיישבותי, האימפריה האנגלית, שהיא גם לא הייתה, כל הצרפתים שהיו באפריקה, והאנגלים שהיו בהודו, כל זה נגמר, והמדינה היחידה בעולם, כי בזמן הרצל, עדיין היה קולוניאליזם התיישבותי, אז הרצל ז'בוטינסקי וכל שבאו אחרי, וויצמן וכל החבר'ה האלה, הם הציונים הלאומנים שרצו מדינה יהודית לעם היהודי בפלסטינה, ששם היו ילידים, כמו שבאמריקה היה, אתה יודע, את האינדיאנים, היו פה, לא משנה איך קוראים להם, היו הילידים שדיברו ערבית פה, כן? אנשים שהיו על האדמה הזאת גם עוד שנייה 1000 שנה. השתלטו בדיוק, ובאו הציונים, השתלטו עליהם, וכבשו אותם, וגירשו אותם, והתיישבו, תראה את המתנחלים, התיישבו ביהודה ושומרון, תראה, יהודה ושומרון, זה הכל מיושב, זה קולוניאליזם התיישבותי קלאסי, האחרון מסוגו בעולם, ותראה איך העולם מגיב, שמעת שביבי נתניהו אתמול או מתישהו דיבר באום, וכולם קמו ויצאו? ראית את זה? כן, ראיתי. מטורף, תראה, אתה לא יכול יותר לעשות את זה, אתה לא יכול לעשות את זה. זה לא עובד. עכשיו בישראל, יש לי הרגשה שכשאתה היית במילואים עכשיו, אף אחד לא דיבר בכלל משהו דומה למה שאני אומר לך. כולם עשו את העבודה שלהם. הלכו, הטנקיסטים היו בטנקים, המטוסים הפציצו כמו שאמרו להם, כל חייל זה שטוף מוח ציוני. עכשיו יגידו הצופים, מיכאל, איך תגור בעזה? נראה מה תגיד. אני לא אומר מה הפתרון, אני רק אומר, בואו לא נשקר לעצמנו, ובואו לפחות נודה במה שעשינו, והשאלה אם באמת זה יכול להמשיך ככה לעולמי עולמים, או שאנחנו גם נאלץ להפסיק עם הקולוניאליזם ההתיישבותי הזה, ואז יש כל מיני פתרונות, שגם על זה אפשר לדבר. קודם כל, אני חושב שזו נקודה חשובה, ואני ארחיב עליה, אני סדיר, אני עדיין סדיר, לא עדיין לא מילואים. אני אגיד לך מה, בעניין לחשוף את כל העניין הזה. אני חושב שהציבור הישראלי מאוד בור בנוגע להיסטוריה שלו, כלומר האמריקאים, אני חושב שנגיד אם אנחנו ניקח אותם כדוגמה, הרבה יותר יודעים בנוגע למלחמות, אתה יודע, מלחמת וייטנאם, הם יודעים דבר אחד או שניים על זה, המלחמה הקרה, הם יודעים דבר או שניים על זה, הנשיאים שלהם יודעים דבר אחד או שניים, זה כל כך מושרש בהם, אתה יודע, המלחמות של 1776, זה מושרש, במדינת ישראל, ואני אשקף לך את זה מאוד מיכאל, וגם לקהל, הרבה מאוד צעירים לא יודעים מתי היו המלחמות, לא יודעים, כאילו, נגיד האינתיפאדה הראשונה, יגידו לך, מה זה בכלל אינתיפאדה? כאילו, שמעו על השם, אבל לא יודעים מתי זה בכלל היה, או מלחמות אחרות, שמעו בקטנה מלחמת 6 הימים, יום כיפור, אתה יודע, גולדה, כל השטויות האלה,
אבל יגידו לך, רבק, מה זה משנה? אבל אני חושב שזאת בעיה, כי זאת אומה שלא לומדת מהכישלונות שלה. גם בצבא, אנחנו מדברים על המלחמה, מיכאל, אני אחדד לך את זה יותר, משהו שלמדתי. במדינת ישראל יש מין סוג של, אני רוצה להגיד פוליסה, אני לא יודע איך להגיד את זה בעברית, מה זה? מין סוג של דרך הסתכלות, חוק כזה, שאסור לפתוח תובנות ממלחמות, לקחים ממלחמות, 50 שנה קדימה, משהו בסגנון הזה. כלומר, אם אני עכשיו רוצה ללמוד על הארכיונים של מלחמת יום כיפור, צריך לפחות 50 שנה, אם אינני טועה, בשביל ללמוד בכלל על הלקחים של מלחמת יום כיפור. זה נשמע לך אבסורדי, נכון מיכאל? כי אתה אומר לעצמך, גאדמת, אנשים פה מתו בשביל האדמה הזאת, ואנחנו לא לומדים בעצם על מה שהיה לפני רגע בשטח הזה. כלומר, מה זה משנה להיות 50? זה משנה, זה בסדר, קונטקסט היסטורי יפה, אבל זה לא עוזר לי עכשיו, וזה בדיוק הבעיה, זאת בדיוק הבעיה שלי. אתה יודע, אני אספר לך סיפור יותר טוב, מיכאל. יש לי חבר ברשת בשם דניס צ'רקוב, המין סוג של מפורסם והכל, ובימים הראשונים של 7 באוקטובר, הוא בא לאחד הקיבוצים, והוא צילם שם הרבה מאוד תכנים והכל. עובר כמה חודשים, הוא צילם שם את התכנים, מגיע להרבה מאוד חשיפה, 1,000,000 צפיות, באמת מטורף. מתקשרים אליו פתאום מיחידת מודיעין כלשהי מהצבא, ואומרים לו, שלום דניס, מה נשמע? הוא אומר, הכל בסדר, הכל טוב, מה רציתם? הם אומרים לו, תראה, דניס, אנחנו צריכים בבקשה את הצילומים שלך מאותו יום צילום שעשית, והוא אומר, למה? יש לכם בטח צילומים או משהו. אז היא אומרת לו כזה, תראה, אין לי מה כל כך להגיד לך, אין לנו כל כך חומרים מאותו יום. זאת אומרת, איך זה הגיוני? מיכאל, איך הגיוני שהצבא, שיש לו דובר צה"ל, יש לו הכל, לא צילם באותם ימים ראשונים את העדויות לטבח הנורא שהיה פה? אז אתה מעלה לעצמך את השאלה הזאת, ומסתכל על הטבע האנושי, ואתה אומר, אולי אנשים ניסו פה למחוק ראיות. וזה עצוב. זה מאוד עצוב. כאילו, אנחנו לא לומדים מהלקחים, אז זאת אומרת שאנחנו חוזרים על אותם בעיות שלנו, ומעבר לכך גם, זה ניסיון לטשטש את הכישלונות המטורפים האלה של המפקדים, שבסוף לא יקרה כלום. לא יקרה כלום לאף אחד מהם. אני יודע מה, אני מתחיל להבין לאט לאט, דבר איתי. אני חושב שקודם כל נראה לי שזה מאוד ברור, אני לא המצאתי את זה, אבל יש המון עדויות, וגם ראיינתי אנשים שה7 באוקטובר היה בגידה פנימית. הבנתי גם שזה די מיינסטרים, זה אפילו לא משהו שנחשב לא מיינסטרים, שהרבה מדברים על זה. מה, הגבול הכי בטוח בעולם, שלא יכול לעבור ג'וק, ופתאום ההיא לא שמע, והפקחית, איך קוראים לזה, התצפיתניות, והגנרל שבדיוק היה במסיבה, ולא עלה לטלפון, אחי, עזוב, זה מאוד, זה מסריח עד השמיים, כן? מיכאל, אתה יודע, הלב שלי, הוא הקונספירטור הזה שאומר, תשמע אחי, זה קרה, והייתה בגידה, וזה כל כך ברור, כאילו, מה אתה... כאילו, כל הסימונים נמצאים שם, מדינת ישראל, על הגבול הכי ברור שלה, נתנה לאנשים להתאמן שם כל הזמן הזה, לא היו אנשים בכלל בשטח, ביבשה, עזוב, כל כך הרבה מנגנוני מודיעין, אתה יודע, אנשים פה לא מבינים איזה מודיעין מטורף יש למדינת ישראל, ראינו את זה עם חיזבאללה עכשיו, אז אתה אומר לעצמך, אוקיי, ברצועת עזה, במקום אולי הכי ליטרלי מסוכן של המדינה הזאת, המודיעין היה מנותק, הפיזי, השטח הפיזי היה מנותק, לא היה שם הרבה מאוד אנשים, מעבר לכך, גם התצפיתניות לא ראו את זה, למה? כי בסופו של דבר חסמו להם את העיניים, בסדר, הגיוני. כל הדברים האלה, כל הקירות האלה, אתה אומר לעצמך, פאק, איך זה הגיוני. אבל מיכאל, אני אגיד לך את האמת, אני מה זה לא רוצה לחשוב על זה ככה, כי אז אתה אומר לעצמך, בסדר, וההיסטוריה מראה לנו את זה גם עם ארצות הברית, עם קובה, ומה שהיה שם, אופריישן נורפודס, אם אני לא טועה, שהם רצו לפתוח במלחמה עם קובה והכל. עם הטילים בקובה של הרוסים. כן, וקנדי מנע את זה וזה. כן. אתה אומר לעצמך, וואלה, האם יש אופציה שהמדינה שלי בכוונה עשתה את הדבר הזה, את המלחמה הזאת, בשביל לתת לגיטימציה לשליטה על עזה, או למלחמה עם הצפון? ולדילול האוכלוסייה בעזה. מה שלא עשינו ב-48, נסיים עכשיו. אני מאוד מתקשה... הבנתי, אז בואו רגע, תן לי רק להשלים מה שרציתי להגיד לך. לא, בסדר, אני פשוט משקף לך את זה בצורה אותנטית. אז אני רוצה להגיד, שבוא נחיה ונראה אם מה שעכשיו אני הולך להגיד יקרה או לא יקרה. אז אני מרגיש שתהיה חשיפה, וזה קשור להתעוררות שאתה מדבר עליה, שאתה אמרנו צריכים להתעורר כדי לשנות. אז איך יתעוררו? תאר לך שפתאום יתגלה, וזה יהיה חד משמעי ועובדתית, שהיה בגידה מבפנים, בוא נגיד שזה היה
או מסיבה פוליטית, סתם דוגמה, שמאיזושהי סיבה פוליטית היה אינטרס שתהיה מלחמה, כדי שהפוליטיקאים מסוימים איכשהו ירוויחו מזה, וזאת הסיבה, והם הלכו וסגרו עם החמאס קומבינה, ופתחו להם את הגדרות, נתנו להם מיליארדים שיושב בלא יודע איפה, בביטקוין אולי שילמו להם לא יודע מה, והם הלכו על זה, וזה הכל היה עבודה פנימית, וימצאו את הבוגדים, וכל ישראל תשתולל ויגידו, רגע, אז החיילים יגידו, חברים שלך, מה סתם נכנסתי והרגתי את כל הפלסטינאים האלה, חרבתי את הבתים, כי בכלל איזה קומבינה פוליטית עליי, של האנשים הרשעים והנוראים האלה, או שזה גם אנשים רשעים, אבל הם יהודים קיצונים שמאמינים במשיחיות ובכל ישראל, ושהערבי זה רע, וזה פלישתים, וכתוב בתורה שצריך להשמיד את כל הפלישתים עד האחרון שבהם, והם אמרו, היהודים, בגלל שיגידו ככה, העולם כבר כל כך התקדם, אז אף ישראלי ומשה פבריקנט וחבריו לא יקומו כחיילים וילכו וסתם ישחטו 40,000 ערבים, ככה, הם לא יעשו את זה, צריך לתת להם סיבה. אז אנחנו נקריב כמה 1,200 יהודים, אבל למען מה מדינת ישראל הגדולה, התנ"כית, שסוף סוף זה יקרה. אולי זה ייחשף. לא משנה מה זה מהשניים, העם פה יתחרפן, יתעורר, יעשו פה מהפכה, ויהיה חיים ממש ממש טובים, אחרי הדבר הזה שלדעתי יקרה. לא יודע מתי, אבל זה יקרה. מעניין, מעניין בנוגע להסתכלות הזאת של המהפכה. אני חייב אבל לחדד, קודם כל אני חושב שאם האופציות נכונות זו האופציה הראשונה יותר מאשר האופציה השנייה, אבל בוא ננסה ללכת לזה, בסדר? אם נניח וזה קורה, אני חושב שדווקא זה לא טוב לנו, אתה טוען שזה טוב, אני אסביר למה זאת, כי רוצים כל כך את האדמה הזאת, ובעולם שבו יש אנשים שלא כל כך תבוניים כמונו, אלא הם יותר פועלים מהיצריות שלהם, כמו חלק מהאסלאמיסטים הרדיקליים, אני מאוד חושש לחיים של האנשים כאן, כי תדמיין, סטייל Summer of Love, וכל הדברים האלה שהיו במלחמת וייטנאם, אבל כשאתה מאוד חלש בתודעה שלך וברוח הלחימה שלך, וזה יכול להרוג אותנו, כאילו, עם כמה שהחיזיון הזה יפה, אנחנו נצטרך לצערי לחיות על חרבנו, אני לא יודע מה הפתרון כאן, אבל אני באמת מאמין שיכול להיות הדבר הזה. כולם יגידו, הדבר הראשון שיגידו זה, אני לא נלחם יותר. אני נכון, לא אתן, אבל אז יהרגו אני אותך לא אלך לא, ולך תדע, ואולי הצד השני פתאום יגיד, אוי, סוף סוף, חיכינו כל הזמן הזה, יאללה, בוא נחיה ביחד בסבבה. אתה לא יודע שזה לא, הנה השב"כ סגר לך את החיבור, את השלטר, זהו, הנה הגיע השב"כ גם אליך, והמוסד, והגנרלים הגדולים, הולכים לעצור את השידור הזה, כי הם לא רוצים שאנחנו נחשוף את האמת, ועם כל הספקולציות שלי, מי יודע אם זה נכון או לא, אני אשחית את המוחות. בוא נעביר את הפרופוגנדה הזאת. אזרחי ישראל מנסים עכשיו לעצור את השידור הזה, מכיוון שאנחנו מדברים יותר מדי אמת. יפה. אתה מבין? אז בוא נדבר על דייטים. אני עכשיו הייתי אצל איזה חבר, והוא מראה לי, תראה, יש לי אפליקציית דייטים של AI, של בינה מלאכותית, שמוצאת לי, זה חינם, היא מוצאת לי את זה אותי, ותראה, והיא שואלת אותי שאלה, ואני עונה, וזה, כולו נכנס לדבר הזה. איך הדייטים בימינו? אני כבר מזמן לא הייתי בדייטים. תראה, אני אתן לך את החוויה הסובייקטיבית שלי והחזת של כולם. אני כרגע מנסה מאוד למקסם את עצמי, אז אני משתדל פחות להיות בסביבה קרובה של בחורות לידי. א', כי אני חושב שזה יסכן אותי בפן האישי. מפחד מזה, לא יודע איך להסביר לך את זה. מאוד הגיוני גם, במיוחד כשאתה מנסה לבוא וליצור לעצמך משהו, מיוחד בדרך שאני מנסה לצעוד בה. ומעבר לכך גם, אני חושב שלי לכרגע לבינתיים יותר חשוב להתפקס בעצמי, ופחות לתת תשומת לב למישהי, שבתקווה יהיה מגיע לה, כי בסופו של דבר מגיע לכל מי שנמצא במערכת זוגית, תשומת לב, יחס, ניסיון לבוא ולהבין אחד את השני, לקדם אחד את השני. אני לא מרגיש שכרגע אני יכול לתת את זה למישהי שבאמת מגיע לה. אבל בהסתכלות הרוחבית, מיכאל, אני מרגיש שהאינטרנט גורם לך להישאר בבית שלך, וגורם לך להיות בסטיות האישיות שלך בפורנו, מה שגורם לך פחות לרצות לרדוף אחרי מישהי, כי בעבר, כלקטים, או איך שמספרים לנו תמיד את הסיפורים האלה, אתה בעל טסטוסטרון מאוד גדול, אתה רוצה לפזר את הזרעים שלך במישהי. היום אתה יכול לפזר את הזרעים שלך במישהי וירטואלית, וזהו, אתה מרגיש ווינר, הכל בסדר, ואתה הולך לישון כמו המנגנון הטבעי הביולוגי שלך. אז הרבה מאוד צעירים פחות הולכים לדברים כאלה, ואם הם הולכים, אני לא יודע, אין אחוזים יורדים, אם אני לא טועה, יש נתון כזה,
גיל 18 עד 30 במדינות המערב, 28% לא קיימו יחסי מין בכלל, משהו בסגנון הזה. וזה נתון של הוושינגטון פוסט, אפשרי לבוא ולמצוא את זה אחרי השידור במידה ואתם רוצים. לא יאמן. לא קיימו יחסים פעם אחת. במדינות המערב. אז אני... זה שינוי ענק. אני בגילי, אני זוכר, גיל 18 זה כבר היה נחשב כאילו, יאללה אחי, תתחיל להזדרז, כי זה... אני למזלי הייתי בן 15 וחצי, היום זה לא יתואר בכלל, ועוד בבית ספר, הייתי דברים שאתה לא יכול לחלום עליהם בכלל. לא יאמן, לא יאמן. פספסתי את הזמנים האלה, מיכאל, הלוואי הייתי חוזר איתך בזמן. וואלה, אבל אני בא להגיד שזה באמת עצוב, מה שאתה מסתער, וזה מאוד הגיוני. מה שאתה אומר זה הגיוני מאוד, וזה חלק מכל הריקבון העולמי, התרבותי, האנושי, שאנחנו חווים אותו, זה לא רק מלחמות פיזיות, גם מה שאתה תיארת זה, השתלטו לנו על המוח, על החיים, ועכשיו אתה אומר שיש בפורן וירטואלי וכל זה, יש גם בובות, אתה יודע שאתה באיזה $2,000, אתה קונה בובת סיליקון, נראית כמו בחורה רגילה עם הכל, לא יאמן. כן, נראה לי מתחמם אצלי יותר מדי המצלמה. אז אנחנו כמעט סיימנו, אז בוא תגיד עכשיו את המשפט סיום, מה אתה רוצה, איזה מסר יש לך לצופי וצופות ללא צנזורה? לפני שאתה הורג אותי, מיכאל, אתה הורג אותי, אתה בא מנסה לחסל אותי גם. סתם, אני אבוא ואתן דעה מאוד קצרה לבינה מלאכותית, אני חושב שדווקא זה מאוד הגיוני שזה יקרה, ודווקא מאוד, בחלק מהמקרים זה מאוד טוב. אם אתה בן אדם מאוד ביצועיסטי, אתה לא רוצה סיכון, שינסו להרוס לך את הקריירה, ובחלק מהמקרים, לפחות, אתה יודע, כמובן אונס לא מתקבל על הדעת, הטרדות מיניות לא מתקבלות על הדעת, בשום צורה שהיא, במידה והן קורות. כשהן לא קורות, ואנשים מסוימות, או גברים מסוימים, משקרים בנוגע לזה, לרוב, אתה יודע, אנשים, כי גם לפי ההגדרה, אונס זה כלפי, כלומר, גבר אונס מישהי, אין הניסה של אישה כלפי גבר, כן, אם אנחנו נדבר על זה מבחינת החוק. לי זה קרה פעם אחת בחיים. אתה מבין? שאישה אנסה אותי. אז זה מה שאני אומר. אבל זה לא באמת היה אונס. לא, בסדר, אתה גבר, מה? לא, אבל זוכר שבאתי וסיפרתי, אבל מה הדבר הזה? הרגשתי כאילו אונסים אותי, אבל אתה יודע, יכולתי יכול לדמיין אולי, אבל היה לי קצת נגיעה, כאילו יכולתי להבין מה זה להיות אישה נאנסת. שלא בא לך ופשוט קופים עליך, זה לא נעים. כן, נו. אז זה למה אני אומר, אתה ביצועיסט. וואלה, מיכאל, נגיד סתם, אני או אתה, בסדר, מנסים עכשיו למקסם את עצמנו בקריירה שלנו, אז עדיף סקס דול, שבא ויכול גם לדבר איתי דרך AI, ולתת לי תחושה של בן אדם אמיתי. אולי זה לא 100% בן אדם אמיתי. עדיף פי מיליון על איזה פקצה שתגיד, אתה לא אוהב אותי, תקנה לי, אתה לא אוהב את שופינג, סמק, תביא את הבובה ואת ה-AI, מי צריך אותך בכלל? לכי מפה, תחפשים מי נענע אותך. הסיכוי למצוא מישהי באמת איכותית, או מישהו יותר איכותי, פחותים הרבה יותר, מאשר הגישה הזאת, היא פשוט לשלם את הכסף, וזהו, חוף לי את הכסף לפה שלי, מה שנקרא. חד משמעי. יפה, אז זה היה מסר הסיום? לא, מסר הסיום הוא אחר. חברים, או חברות, לא משנה. תנסו ככל האפשר לעשות את המיטב עם החיים שלכם, אם בחרתם לחיות. זה מסר הסיום שלי. זאת אומרת, אם אתם חיים, ובחרתם לחיות, ואתם לא רוצים להתאבד, ואם אתם רוצים, או קשה לכם בחיים האלה, אני אגיד לכם שיש סיבה למה אתם כאן, ויש אנשים שאכפת להם ממכם, ותמיד אפשרי למצוא אדם שיעריך אתכם כפי שאתם, וגם אם לא מצאתם, תמיד יהיה אפשרות לזה. זה פשוט לנסות למצוא את עצמכם בכדור, וזה לא קל, זה קשה. בהרבה מאוד מהמקרים אנשים מנסים לזיין לכם את החיים, הרבה מאוד מהמקרים החיים כביכול מזיינים לכם, תמיד יש אור בקצה המנהרה, רק צריך לנסות למצוא אותו. זה רק לנסות למצוא את הזווית הזאת, שתיתן לכם בקטנה תקווה. והכוונה שלי פה שפשוט כל אחד מאיתנו, לא רואים אותי, אני אנסה להדליק את זה פעם אחרונה, מיכאל, מתנצל. כן, באמצע הספיץ' המדהים, הקולח. אבל אתה במולפן חדש, חשוב להגיד שאתה באולפן חדש, ואתה מתקדם, ויש לך שם בעיות עם האינטרנט, והנה התחברת. יש הכל בסדר, יש הכל. ואין לך סטנד למיקרופון אפילו עדיין. טוב, זה לא עובד לי, בסדר, לא נורא, זהו. אז מה, אז לעשות מה שזה, מה אמרת? אז אני אסכם ואומר, שתנסו לעשות המקסימום שלכם, לא משנה מה, כי כל עוד בחרתם בדרך החיים, אתם פשוט צריכים לבחור לעשות את המיטב, כי אתם חיים. למה לבחור לעשות את הבינוניות? למה לבחור, נגיד סתם, אנחנו יושבים עכשיו, מדברים עם מישהו, למה שאנחנו לא נהנה עד הסוף עם הבן אדם הזה? אם הקדשנו איתו שעה, נגיד עם מיכאל עכשיו אני מדבר, ואני רואה אותו בעיניים, אני מסתכל עליו, והוא לא רואה אותי האמנם, וואלה, אני מעריך כל השנייה שאני מדבר איתו. למה? כי כיף לי עם מיכאל. ולעשות את זה בכל דבר, לחיות את הרגע. זאת הכוונה שלי. ואם בחרתם לחיות, תחיו את הרגע.
אמן, לחיות את הרגע קרפדים, כמו Yes, שנאמר sir, yes, sir. בלטינית. אז משה פבריקנט היקר, היה פשוט תענוג ענק לשוחח איתך, אני מקווה שזה יצא לנו עוד הרבה פעמים בעתיד. על כך אני רוצה לומר לך, תודה רבה. תודה רבה לך מיכאל, ואני חייב להגיד שמעריך מאוד את המערכת יחסים שעשיתי איתך במהלך השנים, מאוד הערכה עצומה, אני חושב שאתה מודל אמיתי, יש הבדל מודל לחיקוי למודל אמיתי, אתה אדם אמיתי, אותנטי, פיור, אני חושב, משתדל לכל הפחות, אנחנו כולנו משתדלים, אבל אתה מתקרב לזה, וזה מדהים, ואפשרי ללמוד ממך הרבה מאוד, בעצם העובדה שאתה מנסה פשוט להיות כמה שיותר אתה, ויש אור בזה לדעתי, אז תודה רבה לך אחי, ממש מעריך את זה, ובתקווה שאנחנו נמשיך. יאללה, נתראה בקרוב. תשמעו על עצמכם חבר'ס. ביי ביי.